כבן לניצולי שואה, ספגתי מהוריי לא מעט סיפורים. על הרעב, על הגופות המצומקים, על הבושה. במראות קשים כאלה אני נתקל גם היום. בישראל 2013 ישנן עשרות אלפי נערות שמרנות עצמן למוות. מחלקות האשפוז והטיפול קורסות. על כל מיטה נאבקות עשרות נערות המשוועות לעזרה. והמספרים שעולים מוכיחים שהפרעות אכילה הן המגפה של המאה ה-21. רק בעולם המערבי יש יותר מ-250 מיליון איש הסובלים מהפרעות אכילה. ואחוזי התמותה הגבוהים מראים ש30 מיליון איש מתוכם ימותו. אם זו לא שואה, מה כן שואה? זה קורה בגלל מודל יופי בלתי מושג ומוצג בפרסומות. כי מעצבי האופנה מתאימים את האישה לבגד ולא את הבגד לאישה. בדיוק בגלל זה נחקק חוק הפוטושופ, כדי שדוגמניות שנמצאות בתת משקל לא יוכלו להופיע בפרסומות, אלא שבפועל אף אחד לא אוכף את החוק. אז מה אפשר לעשות? אני מאמין שהכוח נמצא אצלנו, הצרכנים. כי לחברה שמשמשת בדוגמניות בתת משקל ומרטשת אותה כדי שיראו עוד יותר רזות, אין זכות קיום. כי חברה שלא מכבדת את החיים של הילדים שלנו הורגת אותם. אני מזמין אתכם להיכנס ל-simply.org ולקחת חלק במאבק שלנו בהפרעות אכילה. יחד נוכל לייצר מודל יופי בריא יותר ולהציל את הדור הבא. אם גם לכם זה חשוב, זה הזמן לעשות שייר.